רוצה את צדק חברתי. מי רוצה? אני רוצה. אבא, אבל לא תעשה וידאו, תצלם את גיא ותגמר איתו. תוציא לו את הידיים. אני צוחק. צ'וצ'י. רגע. תעזוב, איך שהוא רואה את האצבעות שלו, זה כמו... בובי. מה, הוא מייקל ג'קסון? לא, זה כבר. רגע. מה, את זה, מקנאה? הוא לא רוצה יותר הדרן. ילד מת לקום על השולחן להתחיל ללכת. היום אני בודק, אני מדבר עליהם מנוסן נדע.